אז תראו, אז בואו נדבר קצת, ככה, אני אנסה לדבר קצת על, על החודש הזה שנקרא אלול. אתם יודעים שהרבה הרבה רמזים יש, והרבה דרושי רשומות דרשו את המילה הזאת של אלול. יש כמובן דרשות חדשות שהן כמובן שטויות, אלול ראשי תיבות, אני לאומן ואשתי לאמא שלה, אז זה לא, זה לא מופיע בספרים. אפילו לא אני לאומן והיא אשתי לשוויגר, גם זה לא מופיע. זה לא, זה תלוי מי זה, השסניקים או החסידים, זה אותו דבר. אבל למשל, מופיע בספרי חסידות שאלול זה ראשי תיבות אוי לי ואבוי לי. עכשיו, כשאומרים אוי לי ואבוי לי, שאלול זה אוי לי ואבוי לי, זה, המשמעות היא שזה, זה משהו שמסמל משהו פה, משהו פה, זה מסמל פה משהו, איזו אמירה בכל עבודת השם של אלול ובכל עבודת השם של ימים נוראים. זאת אומרת, יש איזה יראה, אוי לי ואבוי לי, איפה אני, מה אני, איך התברברתי, איך הגעתי לאן שאני נמצא עכשיו. אלול זה משהו ככה. ולפעמים אני חושב שצריך קצת לחזק גם את הצד הזה, כאילו, אתם יודעים, אני מתחיל בדבר הזה, כי הוא כאילו הפשוט, והוא כאילו מה שאנחנו רוצים להגיד, שיש הבנות אחרות, אבל אני חושב שצריכים לחזק את הדבר הזה. יש באלול, יש בימים נוראים, יש יראה, כן? אני אומר לתלמידים תמיד, בבית ראש השנה הוא חג, בישיבה זה ימים נוראים. אני חושב שרב אברום זה היה משהו מיוחד, לא סתם, באמת מיוחד, במובן הזה של החיבור של ההבנות השונות של אלו. רבום תמיד היה מדבר על, על העניין הזה של ספרי חיים, ספרי מתים. למה לא אומרים, הגמרא שואלת, למה לא אומרים הלל בראש שנה? למה אומרים הלל בראש שנה? זאת אומרת הגמרא, ספרי חיים, ספרי מתים פתוחים, אפשר להגיד הלל? ספרי חיים, ספרי מתים פתוחים, הכל. הארי אומר שצריך יראה מסותרת, כן? יראה מסותרת. צריך אימה, עם כל מה שאנחנו אומרים בראש השנה, שראש השנה זה הפסוק, מה שמעצב את ראש השנה זה הפסוק בנחמיה, כן? ממתקים, שאתם מגדנים, אל נכון, כי קדוש היום להשם, כן? עכשיו הפסוק, קיצור, הפסוק בנחמיה, שהוא הפסוק שבעצם מעצב את ראש השנה. חדוות השם עם עוזכם. חדוות השם עם עוזכם, ככה מסיים הפסוק, כן? חדוות השם עם עוזכם. צריכים להיות שמחים ובטוחים, וככה משנה ברורה מביא. אבל משנה ברורה מביא שיש יראה מסותרת, שארי אמר שמי שלא בוכה צריך לבדוק אחריו. וזה, זאת אומרת, יש, אצל רב אברום זה היה חיבור באמת, צד אחד רוממות ושמחה כזאת כשהוא היה, צד שני הפחד, האימה, הייתה ניכרת, ספרי חיים, ספרי מתים, זה היה אוי לי ואבוי לי. יש בחינה כזאת של אלול, אוי לי ואבוי לי. כולם יודעים להגיד את הדברים של פסול סלנטר, נותנים לך, פסול סלנטר אין לנו דברים ממנו. פסול סלנטר היה מחולל תנועת המוסר. הוא בעצם זה ש... תנועת המוסר אחר כך התחלקה לכיוונים שונים, שהזרמים המרכזיים היו נוורדוק, הוא היה הגדול שבכולם, קלם, שהוא היה הממוצע, וסלבודקה, שאנחנו לא מכירים, אנחנו מכירים בעיקר סלבודקה, בגלל שישיבת סלבודקה היא באה וקבעה את מושב ארץ ישראל בחברון, ולכן מי שקבע, למה החסידות גורי, החסידות היום המובילה בחסידויות, היא מובילה מבחינת ה... כי הם קבעו פה איזשהו בסיס בארץ ישראל לפני השואה. ומי שקבע בסיס, אז הוא, בסופו של דבר, ישיבת סלבודקה עלתה לארץ ישראל לפני השואה. נכון שהישיבה נטבחה בתרפ"ט, בחברון, ואז הם עזבו והלכו לירושלים, לגאולה. אבל בסופו של דבר זה ייצב פה את ה... והמחשבה הסלובודקאית היא המחשבה שייצבה. תמיד רב אברום היה אומר שבאמת בירושלים לא... בירושלים ראו בזה כאילו בחורי ישיבה שהולכים קובעי ברזלינו כאלה, כמו שהולכים פה בחורי ישיבה, אז זה כאילו תמיד הוא אמר לנו, זה מקבעות שבאוניברסיטה הלכו ככה.
בירושלים, ירושלים לא הלכו ככה. הרב כתב לרב אפשטיין, לישיבת חברון, הוא כתב לו, מה זאת אומרת שבאים פה בחורים והולכים חליפות קצרות, מרכז הרב הולכים חליפות ארוכות, כמו מילים ירושלמים, כן? מי ש... שלומי רענן, שמקום דמו. היה הולך כל החיים שלו, היה הולך עם מעיל ארוך כזה, כן? לא עם מעיל רבני, לא עם פרק. מעיל ירושלמים, אז ככה הלכו. אז בסוף סלנטר אין לנו הרבה דברים ממנו, זאת אומרת, אין ספר. הדבר היחיד שיש ממנו זה קובץ קטן שנקרא אור ישראל של איגרות. איגרות שצירפו את זה לספר שנקרא כוכבי אור של התלמיד שלו, של רבי צל פטרבורגר. הוא היה תלמיד שלו, תלמידו המובן, כן? הוא היה גם גאון בלימוד, וזה מה שיש לנו. ושם יש איגרת מפורסמת שכולם ככה מצטטים אותה, ובאמת ככה הוא כותב שם באיגרת הזאת. הוא כותב לפנים בישראל, כל השומע קול אלול. זאת אומרת, כשהשליח ציבור, עוד לפני תחילת הזמן, בשבת של בין הזמנים עדיין, עדיין נמצאים ככה לאיפה הולכים לצימרים, כן? אז בשבת הזאת שלפני הזמן, כשהשליח ציבור אומר ראש חודש אלול, אז כל השומע כל אלול, רעדה תוך הזהו, פלצו תוך הזהו, כך הוא כותב שם. ככה לפנים בישראל היה. זאת אומרת, אלול המשמעות שלו היא יראה, היא פחד, היא אימה סדים. זה המשמעות באמת של אלול. כפי שאמרתי, בברום היה ניכר עליו הצד הזה, היה ניכר גם הצד של המלכות, תמיד. ובראש שנה, סוף התפילה, כשעוברים לקבל שנה טובה, בברום היה לו נוסח משלו, והיה אומר לכל אחד, מקפיד, ובכלל היה לו הנהגות, כן, בראש שנה, מן הסתם אתם יודעים, היה מקפיד שכל אחד יתקע לו בבוקר. אבל באמת, אני... היה פה פעם שהיה פה איזה בחור אחד, אני זוכר אותו, זוכר את שמו. גם הייתי אז החונך שלו בישיבה כזה, לא יודע בדיוק מה הייתי, אני לא יודע להגיד, אבל כי הייתי ככה, הייתי מבוגר כבר. ואני זוכר שהבחור הזה מדרשיסט כזה, שיעור א', חוצפן, הוא בא אליי ואמר לי, תשמע, אחרי שיעור את רב אברום נותן שיחה, לא יודע אם אתם מבינים מה זה, שיחה של רב אברום לפני תקיעות, אבל רב אברום היה מתנדנד, כולו אדום, מתנדד על הסטנדר ככה, וכל מן היה פחד שעוד מעט הסטנדר אף מרוב הזה, והכל במנגינה, אולי רבי יעקב גם עושה את השיחה היום ככה, במנגינה, ותמיד היה חוזר על עצמו ספרי חיים, ספרי מתים, כן? היו פסוקים מסוימים שתמיד היו חוזרים. כעמך ישראל, השם בכל קוראינו אליו, כן? כי קרובים אליו, יכול קוראינו אליו. תמיד היה חוזר על זה, ספר חיים, ספר מתים. בקיצור, הבחור אומר לי, תשמע, ניגש אליי, דומינים, כאילו, בין השיחה לבין הזה, מישהו צריך להרגיע את הרב. הוא לוקח את זה קשה מדי, את העניין. צריך להרגיע אותו. הוא דאג לו, החמוד הזה, דאג לו. לא רוצה יותר מדי להגיד, אני לא יודע, אבל... אגב, הוא היה מפקד חשוב בחיל הים, הבחור הזה. קיצור, יש בחינה כזאת. הרמז הכי מפורסם, הכי מפורסם, הוא הרמז של... אני לא ציימתי לכם, יש לי דף, לא ציימתי, אנחנו נעשה בעל פה, אבל... המשנה ברורה אומר ככה, נהגו לקום בשמורת, בסוף הלילה הקדוש ברוך הוא שלט בעולם הזה והוא עת רצון. ומה שנהגו מראש חודש, שאז עלה משה בהר סיני לקבל לוחות אחרונות, והעבירו שופר במחנה משה עלה להר, שלא ייטו עוד אחרי עבודה זרה, והווה את רצון. והיא כאסמכתא מקרא אני לדודי ודודי לי ראשי תיבות אלול. וסופי תיבות עולה 40 כנגד 40 יום מראש חודש אלול עד יום הכיפורים, כי באלו 40 יום תשובה מקובלת להיות ליבו קרוב לדודו בתשובה, ואז דודו קרוב לו לקבל תשובתו מאהבה. אז המשנה ברורה הביא מכל הרמזים, הביא את הרמז הזה של אני דודי ודודי לי. ושהוא קרוב לו באהבה, זאת אומרת שזה משהו... אני דודי דודי לי, זה המשמעות היא אחרת לגמרי מהפחד הזה של אלול. אני לדודי ודודי לי, זה כאילו כנסת ישראל אומרת, רצוננו לראות מלכנו, כמו שאומרת הגמרא, רצוננו לראות מלכנו. אנחנו, הקשר שלנו אל הקדוש ברוך הוא קשר, שום דבר לא יכול לנתק אותו. לא יודע אם האשכנזים יודעים את שיר השירים, הספרדים אומרים שיר השירים, גם האשכנזים אמורים להגיד שיר השירים בערב שבת, כדאי להגיד. חסידים לכאורה אומרים שיר השירים, אבל חסידים הרבה דברים לכאורה, כן? לא יודע אם זה, אבל...
הפרק עצמו אומר ככה, מתחיל בזה, אני ישנה ולבי יאיר. כל דודי דופק, פתחי לי, אחותי, רעייתי, יונתי, תומתי, שרושים עם לטל, קבוצותי רסיס הלילה. כאילו, הדוד דופק, כן? הדוד דופק. יש תיאור מקסים של הרב סולובייצ'יק מתאר את הפרק הזה בצורה כל כך יפה. הדוד, כאילו, אני ישנה ולבי יאיר, אני מתגעגעת, אבל משהו שם יש נתק. ואז פתאום, משום מקום, פתאום יש את רצון. פתאום יש איזה מוכין דגדלות, כמו שאומרים. יש איזה רגע כזה ש, ש, של אפשר, אפשר לתפוס עולמות. והדוד דופק. דופק, פתחי לי, אחותי, רעייתי, יונתי, תמתי. היא לא פותחת. הוא נשאר עטוב בחוץ. ראשי נמלטל, קבוצותי רסיסי לילה, קר בחוץ. למה הרעיה לא פותחת? אתם יודעים, הרבה סיבות יש לה. פשעתי כותתי, חחל בשינה. רחצתי רגליי, חחת ענפם. בדיוק ברגע הזה שהדוד דופק, בדיוק ברגע הזה שאפשר להרוויח עולמות, היא פתאום תופסת איזו קרירות כזאת. פתאום יש לה שאלה. חוויתם את זה פעם? שאתה יודע שאתה צריך עכשיו לעוף מהמיטה, אבל חס ושלום, אנחנו לא אומרים תירוצים כאלה. לבשתי פיג'אמה, רגליים התלכלכו. לא, אנחנו מסבירים. זה לא יעיל לקום, הרבה יותר טוב אם אני אמשיך דווקא, זה יהיה יותר יעיל, אני אלמד יותר, אני יוסיף, זה יוסיף דווקא, יש לנו הרבה הסברים, אבל בסוף, פשעתי קוטנתי, רחצתי רגליי. הדוד דופק, והיא עם הפיג'אמה, קשה לה להחליף. יכולה לקום עם פיג'אמה? לא, אבל זה לא מכובד, הכל זה לשם שמיים כמובן. קמתי אני לפתוח לדודי. ידיים עטפו מור, אצבעותיי מור עובר על כפות המנעול. פתחתי אני לדודי. דודי חמק עבר. יש רגע, רגע מסוים. יש זמן מסוים. יש אלול. יש ראשוני, יש עשרת ימי תשובה. יש משהו מיוחד. דרשו השם בהימצאו. הוא מצוי. כשהוא דופק הוא מצוי. אבל היא לא פתחה. אבל מיד אחרי שהיא התנמנמה קצת, היא פתאום תופסת גבורה, והיא פותחת. קמתי אני לפתוח לדודי. דודי חמק עבר. נפשי יצאה בדברו. עכשיו? עכשיו היא לא רק שהיא קמה. ביקשתי הוא. היא יוצאת חפש אותו. ולא מצאתי הוא. קראתי ולא ענני. היא לא חוזרת הביתה. היא מסתובבת ברחובות. והיא צועקת, איפה הדוד? איפה המלך בשדות? היה בשדות? לא יצאתי לשדה. אז היא צועקת ברחובות, באמצע הלילה. אז מצאוני השומרים, הסובבים בעיר. אומרים לה, פסיכית, טורפת, תחזיר הביתה. היא לא רוצה, היא רוצה את הדוד. איקוני, פצאוני, עצרו אותה, לשוטטות. הביאו מגב. לא מגב, מגב. איקוני, פצעוני, נסו את רדידים מעל שומרי החומות. אומרת להם הראיה, לכל השוטרים, לכל המגבניקים, תקשיבו טוב. ראה זו, השבעתי אתכם בנות ירושלים. אם תמצאו את דודי, מה תגידו לו? חולת אהבה אני. ואז עוד כמה פסוקים. אני לדודי ודודי לי. זו המשמעות. לא יעזור כלום. אני לדודי ודודי לי. איך אומר המשנה ברורה? תשובה מאהבה. מה זה 40 יום של אלול? 40 יום של אלול זה לא אוי ואבוי לי. 40 יום של אלול זה לא רעדה תוך הזהו, פלצות תוך הזהו. 40 יום של אלול זה לא 40 יום של חטא. ב-17 בתמוז ירד משה רבנו ונשתברו הלוחות. 40 יום עד ראש חודש אלול, משה רבנו התפלל, כן? 40 יום האלה של האמצע הם כבר 40 יום שמשה רבנו עולה בחזרה. זה כבר עכשיו 40 יום שמשה רבנו באלף באלול, ככה אומר המשנה ברורה. זה המשנה ברורה עושה את החשבון. אומר המשנה ברורה שעלה משה להר סיני לקבות לוחות אחרונים ואז מעבירים שופר. אז השופר הזה הוא לא שופר של היתקע שופר בעיר והעם לא הכרעדו, אלא הוא שופר שעלה משה להר שלא יתרוד אחר עבודה זרה ואהבה את רצון.
ואיקה אסמך את המקרא, אני לדודי ודודי לי, זה פשוט המשלב רואה. אז זה לא אוי לי ואבוי לי. זה לא סותר, כמו שפתחתי. זה לא סותר. זה באמת שתי בחינות שהם צריכים להלך ביחד בחודש, ובוודאי בראש השנה, והאמת שגם ביום כיפור. יום כיפור אמנם זה יום של עינוי, אבל יום כיפור הוא יום שמח. אולי היום הכי שמח בשנה. יום כיפור זה מתנה, זה רק לנו יש יום כיפור. ראש השנה זה יום אוניברסלי, יום לאומות העולם. יום כיפור זה מתנה. יום כיפור זה מקווה, רבי עקיבא אומר. גם ביום כיפור זה כל הזמן ביחד. יש חמישה עינויים, אבל אנחנו עומדים לפני השם, רק אנחנו עומדים. לכן זה הולך כל הזמן. אני אקרא לכם אבל מהקיצור שלך נרוך, שהוא קצת הרחיב בסימנים האלה. אומר הקיצור שלך נרוך, מראש חודש אלו לדחה יום כיפורים ימי רצון. ואף כי בכל השנה הקדוש ברוך הוא מקבל תשובה מן השבים בלב שלם, מכל מקום ימים אלו מובחרים יותר ומוזמנים לתשובה להיותם ימי רחמים וימי רצון. אומר הקיצור שלך נרוך, הרב אדוננו רבי יצחק לוריה. המתקרא אצלנו, הארי, הארי הקדוש. זיכרונו לברכה כתב, ואשר לא צדע ואלוהים הנה לידו ושמתי לך ראשי תיבות אלול, לומר כי חודש זה הוא עת רצון לקבל תשובה על החטאים שעשה בכל השנה. וגם רמז, וגם רמז שגם על השגגות צריך לעשות תשובה בחודש הזה. עוד אמרו דרושי רשומות, ומה לשם את לוקחת לבבך ואת לבב זריך? אם אני לדודי ודודי לי זה מה אנחנו, אז מה לשם לוקח את לבבך זה גם ראשי תיבות, וזה מצידו התברך. ואחר כך הוא מביא גם את הבן אדם לחברו, איש לאור מתנות לאבנים. כל אלה הביא הקיצור שלך נרוך. הפסוק שהביא בשם הארי, הוא דורש הבנה. מה הפסוק הזה אלול? איפה ראה הארי שכתוב בפסוק הזה, הלכת, ואלוקים עינה לידו ושמתי לך. עינה, א', לידו ושמתי לך, אלול. עינה לידו ושמתי לך, איפה ראה פה הארי ראשי תיבות אלו לומר כי חודש זהו עת רצון לקבל תשובה? איפה כתוב פה תשובה? אז הרמז הזה הוא דורש הבנה. אפשר לחשוב עליו הרבה אני חושב. אני אנסה להגיד משהו, כי אני בעיקר רוצה גם להגיד לכם איזה שתיקה לשפת אמת שאני מאוד אוהב, ששפת אמת תמיד הוא מתוק. זה מה זה, זאת אומרת, מה זה הפסוק הזה בכלל? ואלוקים עינה לידו ושמתי לך מקום אשר ינוס שם. מה זה הפסוק הזה בכלל? אז חז"ל אומרים, האלוקים עינה לידו, זה פסוק שהגמרא במכות לומדת, שזה פסוק שהוא קשור לכל העניין של רוצח בשוגג, כן? רוצח בשוגג, אז האלוהים עינה לידו ושמתי לך מקום, אומרת הגמרא, שמה הכוונה פה? אומרת הגמרא, ואשר לא צדע ואלוהים עינה לידו, כאשר יאמר משל הקדמונים מרשעים יצא רשע. במה הכתוב מדבר? בשני בני אדם שהרגו את הנפש, אחד הרג בשוגג, אחד הרג במזיד. לזה אין עדים, לזה אין עדים. אז ברוך הוא מזמינה לפונדק אחד, זה שהרג במזיד יושב תחת הסולם, זה שהרג בשוגג יורד בסולם, נופל עליו והורגו. זה שהרג במזיד נהרג, וזה שהרג בשוגג גולה. אז בעצם האלוהים עינה לידו, מה כתוב פה? ואשר לא צדע ואלוהים עינה לידו ושמתי לך מקום אשר ינוס שם. זאת אומרת, הקדוש ברוך הוא פה פועל. כל הפסוק הזה הוא פסוק שמדבר על הפעילות של הקדוש ברוך הוא. מה שנראה לך שקרה פה במקרה, אבל בעצם זה האלוהים עינה לידו. שיש פה שני אנשים, אחד הרג במזיד חייב מיטה, והשני הרג בשויגיג. אז ההוא שרג בשויגיג עולה על הסולם, והוא נופל והורג בשויגיג עם עדים. את ההוא שרג במזיד, ההוא שרג במזיד מת, וזה שרג בשויגיג, עכשיו יש עדים והוא גולה. טוב, אפשר לשאול פה הרבה שאלות. אגב, אולי ניקח את זה לעוד מקום. יש מצווה בתורה, קראנו בשבת שעברה,
כי תבנה בית חדש, ועשית מהכלא גגיך, ולא תשים דמים בביתך, כי יפול הנופל ממנו. אז צריך לעשות מהכלא, מהכלא בבית, מהכלא גג, כדי שלא יפול הנופל. מי זה הנופל? מי זה הנופל? אומר רש"י, גמרא גם כן, אומר רש"י, כתוב יפול הנופל. מי זה הנופל הזה? יפול הנופל, מי שצריך ליפול. מי יפול? אומר רש"י במקום, וזה עוד פעם אמרתי, זה גם גמרא בשבת. אומר רש"י, יפול הנופל, ראוי זה ליפול. מי שיפול שם, הוא ראוי ליפול. אז מה הולך פה? אתה צריך לעשות מעקה לגג. אתה צריך לעשות מעקה לגג. למה אתה צריך לעשות מעקה לגג? שלא ייפול. אבל בסוף מי שיפול, ראוי ליפול. ייפול הנופל, לא ייפול סתם. הקדוש ברוך הוא מגלגל את העניינים. אתה צריך לעשות מעקה. מה זה מעקה? מעקה פותר את הבעיות? מעקה פותר את הבעיות? אני החזוני שואל, שאלה חזונישניקית כזאת, שהיא מתאימה, אני אומר חזוני שלו ראש כזה ישר, כן? אז חזוני שואל, כתוב שצריכים לעשות מעקה לגג. גג שאין בו 400 לא צריך לעשות מעקה. גם גג של בית כנסת לא צריך לעשות מעקה. שאלה החזוני שמה מדובר. אם זה גג שאפשר ליפול מנו, אז למה לא צריך לעשות מעקה? מה זה משנה בית כנסת לא בית כנסת? אם זה לא תשים דמים בביתך, אז מה הסיפור שלך? מה זה? ואם זה גג שאי אפשר ליפול ממנו, אז מה זה קשור של בית כנסת? גם זה לא בית כנסת. מה זאת אומרת שגג של בית כנסת לא צריך לעשות לו מעקה? זה שאלה חזונישניקית מאוד, מאוד פשוטה, אבל ככה, בראש החשיבה, בראש הישר. ובאמת, התשובה של חזוניש היא שבאמת גג הוא לא בהכרח מקום שנופלים ממנו. אדם יכול להישמר גם בגג. ואנחנו אמרנו שבגגות מסוימים תעשה השתדלות. אבל בית כנסת לא חייבנו. לא, כי באמת אפשר גם לא ליפול. אז מי בסוף נופל? נופל מי שהוא בסופו של דבר כי ייפול הנופל. נופל מי שצריך ליפול. אומרת הגמרא, ייפול כי ייפול הנופל ממנו. אז למה צריך לעשות מעקה? כי מגלגלים זכות על ידי זכאי וחובה על ידי חייב. מי זה החייב? מי שלא עשה מעקה, אומר רש"י. רש"י על הגמרא שאומר, מי שלא עשה מעקה. אז אם הוא יעשה מעקה, אז מה יקרה? לא ייפול? הרי כן ייפול, כי הוא צריך ליפול. מה אני רוצה להגיד? אני לא רוצה להיכנס בשעה כזאת לכל הפלפולים, אבל רוצה להגיד שכל הגדר הזה, האלוהים הנה לידו. יש שני מישורים בעולם. יש מישור, כמו שחזוני שאומר, אתה צריך לעשות את ההשתדלות. יש השתדלות, יש קורונה, אתה צריך לעשות השתדלות. בסוף, חשבונות, יש עוד חשבונות בעולם. חשבונות יותר מורכבים. ולא תמיד אתה, לא תמיד אתה תצליח. ולכן, איפה שבאמת, באמת אנחנו חושבים שזה המאמץ מול הסיכון הוא מוצדק, בית שגג של יותר מדי לדמות, אז תעשה. בית פחות מדי לדמות, לא חייבו אותך. בית כנסת, משהו ציבורי, לא חייבו אותך. כי בסוף זה לא תלוי בזה. יש פה חשבונות אחרים גם כן. אז כשהתורה אומרת לנו, אשר לא צדה ואלוהים הנה לידו, זאת אומרת, כאילו, אדם שהוא לא התכוון, אדם שהוא מתכוון, אז יש פה איזה מעשה רשע, יש פה איזה מעשה, אז יש פה דעת של האדם לעשות, אבל אשר לא צדה ואלוהים הנה לידו, יש משהו התגלגל, הקדוש ברוך הוא נמצא שם, הקדוש ברוך הוא בסיפור, בכל החשבונות הקדוש ברוך הוא בסיפור, אבל גם בדברים של טעויות שלך, גם בדברים שהם שויגג שלך, שהם שויגג שהם חטא, הקדוש ברוך הוא נמצא. אומר הארי, מה זה אלול? איפה, מה אנחנו צריכים לתקן באלול? אנחנו מזידים, אנחנו אני לדודי ודודי לי. איפה הבעיות? הבעיות הן בשויגג, הבעיות הן בדרך כלל, זה ה... אומר הארי, אשר לא צדה, אלוהים הנה לידו ושמתי לך. תדע לך שגם בתוך הדברים האלה, שאתה שגגת שם, גם בזה הקדוש ברוך הוא נמצא איתך. לא שחס ושלום, יש כאלה שיטות בחסידות ש... אתם יודעים, מהשילוח יש הבנות כאלה לפעמים, שכאילו... גם ברב צדוק. עם אותה משפחה, כן? מהשילוח ובצדוק, יש הבנות כאלה. אבל לא על זה אנחנו אומרים.
לא חס ושלום לפתור אותך, לפתור אותך מההשתדלות, מהמאמץ, מהזהירות, מהזהירות, מהדקדקנות. מרשעים יצא רשע. ככה הגמרא מתחילה, מרשעים יצא רשע. מי אמר מרשעים יצא רשע? אתם יודעים מי אמר מרשעים יצא רשע? מי אמר את זה? מי אמר? משל הקדמוני, כן. יש כאלה שאמרו משל הקדמוני, מרשעים יצא רשע. אבל איפה זה כתוב? לא זוכרים. אני אגיד לכם. תראו, התורה אומרת אשר לא צדה ואלוהים מנה לידו. תראו, אי אפשר שלא לראות את ההקשר בין שני המקומות האלה. וחז"ל אמרו, אשר לא צדה ואלוהים מנה לידו, על זה משל הקדמונים הרשעים יצא רשע. שאול רודף את דוד. שאול רודף את דוד. הוא רודף אחריו ב... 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 כתוב שם, ב... ב... דרך היעילים, משהו כזה, כן? במקומות איזה. כתוב ככה. ויבוא על גדרות הצאן לנהל דרך ושם מערה, ויבוא שאול להסך את רגליו, ודוד ואנשיו ברכתי המערה. ויאמרו אנשי דוד אליו, הנה היום אשר אמר אדוני אליך, הנה אנוכי נותן את אויביך בידיך, ועשית לו כאשר ייטב בעיניך. ויקום דוד, ויכרות כתף ימין לשלוש ובלט. מה הם אומרים ליועצים שלו, כל הבני צרויה איתו? אבישי וכל החבורה האלה שיודעים לייעץ לו. השגוחה פרטית. השגוחה פרטית. האלוהים מינה לידו. סימן משמיים! תוריד לו את הראש. סימן משמיים. הם לא מדברים בשפה חולנית, הם מדברים בשפה רוחנית. אומרים לו, הנה, סימן. אומר דוד, אני מדלג כבר על הפסוקים, אומר דוד לשאול, ואבי ראה גם ראה את כנף מילך בידי, כי ביקרתי את כנף מילך ולא הרגתיך, דאו ראה כי אין בידי רעה ופשע, ולא חטאתי לך, ואתה צודה את נפשי לקחתה. ישפוט אדוני ביני ובינך, ונקמני השם ממך, וידי לא תהיה בך. כאשר יאמר משל הקדמונים, מרשעים יצא רשע, וידי לא תהיה בך. ויאמר אל דוד, צדיק אתה, אומר לו שאול. אי אפשר להתעלם מזה, כן? הפסוק בתורה בשמות אומר, אשר לא צדה ואלוהים מנה יעדו, וזה משל הקדמוני. משל הקדמוני אומר אותו פה דוד המלך. מרשעים יצא רשע. הוא אומר לשאול, אתה צודק נפשי לקחתה, ואני יכולתי להרוג אותך. אלוהים מינה לידי, אותך, כאן, מתחתיי. לא צריך להתאמץ. תוך כדי שאתה עושה צרכיך, יכולתי להרוג אותך. והאנשים שלי אומרים, הנה יד השם, סימן משמיים. וגם הייתי יוצא בדיני שמיים, הייתי יוצא בסדר. כי אתה רוידף, אני נרדף. אבל מרשעים יצא רשע. יש מעבר לזה, יש דקדקנות, יש זהירות, גם כשאפשר, גם כשאפשר היה, יש מידת צדיקות. על זה אומר לו, צדיק אתה, אומר לו שאול, צדיק אתה. למה אני מביא את זה? כי אני אומר עוד פעם, שלא תוציאו מדבריי שאני בא להגיד, אלוהים מינה לידו מעשה עבירה, וכאילו יש פה איזה לגיטימציה, יש פה חס ושלום. דוד המלך על זה בדיוק הוא אומר, זה הזהירות של דוד המלך. הזהירות המתבקשת. אבל אחרי שקרה משהו, אחרי שאדם הוא כבר נמצא ביגון של החטא, בצער החטא, אומר הארי, מה זה אלול? האלוהים מינה לידו. פעם רברום אמר לי, לא חושב שרציתי לספר באיזו סיטואציה זה, אבל חבל על הזמן שלנו. אבל פעם רבום אמר לי, על תלמיד ספציפי, שהיה ככה איזה משהו, הוא אמר לי, הדבר הכי נורא זה להיות בעצבס, שלא יהיה בעצבס. באמת, היה בחור עם בעיות וככה, והוא התפלל ובכה, ורבום בעצמו קלט את הדבר הזה בתפילה, אומר, אסור שיהיה בעצבס. הארי בא ואומר, מה זה אלול? אלול זה תבין שגם אם, לא מכתחילה, לא כשעושים חס ושלום, שם צריכים את הזהירות הכי גדולה שבעולם, וזה בדיוק הפסוק הזה, מרשעים יצא רשע, שדוד המלך אומר. עם הזהירות הכי גדולה, אפילו שהוא יכול להיות נקי בדיני השמיים. אבל אחרי שאדם, הוא כבר התברבר, הוא כבר לא עשה את מה שהיה צריך לעשות השנה הזאת, הוא לא עשה מספיק, או הוא מעט בכל מיני דברים,
שויגי. אז על זה אומר הארי, מה זה אלול? אלוהים מינה לידו ושמתי לך. שמתי לך, זה כבר פנייה אישית אל האדם. יש מקום, יש לך מקום לתקן. תדע לך שהקדוש ברוך הוא מגלגל את הדברים. מעין מה שריש לקיש אומר, שנהפכות לו לזכויות. טוב, נראה לי שיש עוד מה להעריך פה בגדרים האלה. אבל אני רוצה עוד אמירה אחת, שהיא מאוד יפה, אולי מוכרת, אבל כדאי להגיד אותה. משפט אחד, שפת אמת. אתם יודעים, שפת אמת, רוב השפת אמת היא מתחילים בזה שאומר, אבי אדוני זקני מורי אמר משהו, ואחר כך הוא מסביר. אבי אדוני זקני מורי, זה כוונה להגיד החידוש שלהם, אתם יודעים שבגור, אין משפחה של ילד שקוראים לו שמייר. שמייר בעברית זה יצחק מאיר, כן? אדמו"ר הראשון קראו לו חידוש הערים, זה יצחק מאיר. אז שמייר זה השם הכי נפוץ. חידוש הערים, בנו נפטר צעיר מאוד, והשפת אמת גדל אצל הסבא שלו, בן אביו לא גידל אותו, השפת אמת גדל אצל הסבא שלו, חידוש הערים. אומר השפת אמת, הראשון של אלו, כאן אני אומר, אני מכירים, אבי אדוני זקני מורי ורבי זל פירש על חודש אלול שהם לא ולא אנחנו קריא וכתיב במזמור לתודה. זה מה שהוא אמר. סבא שלי אמר שמה זה אלול? זה קריא וכתיב במזמור לתודה שאנחנו אומרים, כן? הוא עשנו ולא אנחנו, עמו וצאן מרעיתו. אז הקריא והכתיב שמה, יש שמה כתוב לא באלף ולא בוו. זה אלול. זהו, זה מה שסבא אמר. אומר, שפת אמת, פירוש הדבר, הכל שכפי מה שלא אנחנו, מה שלא אנחנו, כן לא אנחנו. כי בגסות אין אני והוא יכולים לדור. צאן מרעיתו, אז מה הקשר הלא ולא להמשך הפסוק? הוא עשנו ולא ולא אנחנו. צאן מרעיתו, עמו וצאן מרעיתו, אומר, כי הוא ראש השנה למעשר בהמה, עיין שם במשנה א'. אז אם החידוש הערים אמר קוד, שפת אמת ביאר אותו טיפה, ונשאר עדיין בקוד. מה אומר חידוש הערים? אומר חידוש הערים, אני אגיד את זה ככה בקצרה, הוא עשנו ולא אנחנו עמו וצאן מרעיתו שומרים מזמור לתודה. הוא עשנו ולא אנחנו, אפשר להבין, לא אנחנו. אפשר להגיד, לא אנחנו. אנחנו שלא או אנחנו לא. אומר השפת אמת, אתה רוצה להתקדם באלול, אתה רוצה להגיע למינו רעים, אתה רוצה להיות לא, אתה רוצה להתקרב אליו, להיות לא בוו, תהיה קצת עם עצמך לא. קצת לא עם עצמך. קצת תוריד את האגו. קצת דחיית סיפוקים. אנחנו מקדשים את הכל, ודאי, מקדשים. אבל כדי להתקדש, צריך קודם כל. אני הייתי בישיבה תיכונית, כיתה ט', אז אתם יודעים, בישיבה תיכוניות, היו נשארים ככה שלוש שבועות, ארבע שבועות. הלכתי לרם שלי, אמרתי לו, תקשיב, אני גר בקריית משה, אני מתפלל במרכז הרב, זה לא טוב שאני אהיה פה בישיבה, זה יותר טוב שאני אהיה בישיבת מרכז הרב, אני אתפלל שם. אמר לי הרם שלי, זה נשחקק לי. אמר לי, תקשיב, משיב הרוח ומוריד הגשם, אתה יודע מה זה? כדי לקבל רוח, צריכים קצת להוריד את הגשם. אתה רוצה מרכז הרם, אתה רוצה לאכול אוכל של אמא, אתה פוח בדבש של אמא, או גדבש של אמא, אני הבנתי את העניין. בשביל לקבל רוח, צריך להוריד את הגשם. נשאר לי את זה, מה שהוא אמר לי, נשאר לי. אומר השפת אמת, אתה רוצה להיות קרוב אליו, להיות לא בוו, מחובר לריבונו של עולם, תהיה קצת לא. במינון שאתה תהיה מסוגל להגיד לעצמך לא, אתה תהיה לא. תוריד קצת את הנפיחות שלך, את האגו שלך, את מי אתה ומה אתה. תוריד קצת את הרצונות הנמוכים שלך, תהיה מסוגל לשלוט בהם. אנחנו לא רוצים סיגופים, ודאי לא, אני חושב שהתורה מעולם לא עשתה סיגופים, ודאי לא אנחנו, בתלמידי הרב זצ"ל, לא סיגופים, אבל גבורה, להיות גיבורים, גיבור, להיות מסוגל. מסוגל להחליט, להוביל,
כוזרי, הוא שואל אותו, תספר לי מה זה החסיד, נכון? מה זה החסיד אצלכם? מה אומר לו? החסיד הוא המושל. אומר לו, לא למושל שאלתי לך, לחסיד. אומר לו החבר, החסיד הוא המושל, התכוונתי למה שאמרתי. עדיין, מי שנותן לכל כוח את המילים שלו, את הדברים שלו, זה הכוונה, תהיה לו. תהיה לו באלף, אז תהיה לו. זה אלול. אלול מתחיל מקצת לו. אולי הפירוש הזה של שפת אמת, אולי הוא מאזן את הפירושים כולם שאמרנו. אולי הוא יוצר את ה... מחבר אותם. כי באמת, אני לדודי ודודי לי. אבל כדי להתחבר, כדי להתרומם, צריך לו. אז אומר השפת אמת, אז מה זה עמו וצון מריתו? מה עושה שם הצון? אומר השפת אמת, זה פשוט. זה המשנה הראשונה, וזה מסכת ראש השנה. מה כתוב במסכת ראש השנה? כתוב שם ארבעה ראשי שנים. ארבעה ראשי שנים במסכת ראש השנה, זה נונצדיקים הלכתיים. בוא ניקח את כל הילדים יודעים, בטו, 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 בשבט, ראש שנה לאילנות. מה זה ראש שנה לאילנות? שיוצאים מה, עושים נטיות? לא, זה דבר חדש. טו בשבט, מה נפקא מינה של טו בשבט? נפקא מינה למעשר שני, למעשר עני, שנה שלישית, שנה רביעית, כן, המתחלף הזה, הפירות, אם אתה הזה, נפקא מינה לשנות אורלה, נפקא מינה הלכתיות. מה זה ראש שנה למעשר בהמה? באחד באלול ראש שנה למעשר בהמה. מה הכוונה להגיד ראש שנה למעשר בהמה? הכוונה להגיד, אדם צריך לתת מעשירית מהבהמות שלו. אבל באיזה נקודת זמן? חייבים לקבוע נקודת זמן שבו סופרים כמה בהמות יש לך. הרי אם יש לך 100 בהמות, צריך לתת 10. אם יש לך 99, צריך לתת רק 9. אז באיזה נקודת זמן בודקים את זה? אז קבעו א' באלול, ראש שנה למעשר בהמה. אומר השפת אמת איך הוא קורא את המשנה, זה רק סידים יותר להם לקרוא ככה משנה. א' אלול? זה ראש השנה למעשר בהמה. ב-א' אלול מעשרים את הבהמיות. ב-א' אלול עושים עבודה שלו ב-א'. אומר זה פשוט. מה שהסבא אמר, למה זה מזמור לתודה? למה צאן מרעיתו? פשוט, תסתכל במשנה א', בתחילת מסכת ראש השנה. פרק א', משנה א', כל אחד, כל ילד יודע שכתוב שמה, שבאלף אלול עובדים עם הבהמיות, מאסרים אותה. אומר השפת אמת, לא מדכים אותה, מאסרים אותה, מקדשים את הבהמיות. אם אתה תהיה מסוגל להגיד לא, אז אתה תקדש את הבהמיות, אז אתה תתרומם. כל כך פשוט, כל כך יפה, כל כך שפת אמת. בוא נקרא עוד הפעם, אני אקרא ככה איתכם. אבי אדוני זקני מורי בזל, פירש על חודש אלול שהם לא ולא. אנחנו קריא וכתיב במזמור לתודה. זה מה שהסבא אמר. ופירוש הדבר, הכל אחד, שכפי מה שלא אנחנו, כן לא אנחנו. כי בגסות, בבהמיות, בחומר, אין אני ויכולים לדור. צאן מרעיתו, כי הוא ראש השנה מעשר בהמה, אין שם במשנה א'. ובפשיטות, על ידי הביטול שנעשים כל הדברים לא, באלף, אבל וריק בעיני אדם. וכל הרצון והתשוקה להשם יתברך, ממילא כמה היה פנים לפנים, אני לדודי ודודי לי. הוא מתקרב על ידי יתברך. וזה שאמר ראש על המעשר בהמה, שיש בכל נפש ישראל גם כן נפש בהמיות. וצריך כל אדם להגביע גם נפש זו להשם יתברך. גם איתה צריכים, לכן זה נקרא מעשר בהמה. כי כשאתה נותן מעשר, אז קידשת את הפרות. אז אתה פה נותן מעשר את הבהמיות שלך, לא מבטל אותה, אלא מרומם אותה. טוב, כל כך יפה. אני מבקש לסיים רק בעוד משפט אחד, וזה נסיים. נראה לי השארתי לכם מספיק עבודה לעצמי, לכן. יש עוד רמז לאלול. יש לו הרבה רמזים. ואני את נעלה לאיתי לרגל. בסוף, בכל מה שאנחנו אומרים, אין קפיצות בעבודת השם. מה שרצו יהודה היה אומר, אין דבר כזה כישוף תלמיד חוכם. תלמיד חוכם לא נהיה בכישוף. רצו יהודה היה אומר, סלמנדרה, כן, אני מביא את הגמרא לסלמנדרה, 7 שנים. יש עבודה גדולה בעולם. צריך לדעת שאלול זה אוי לי ואבוי לי. צריך לחזק את הנקודה הזאת של יראה פשוטה, שהיא לדעתי בציבור שלנו חלשה. מצד שני, את הביטחון בקרבת השם של אני דודי ודודי לי. והדרך לעשות את זה, זה כשבן אדם הוא המושל. הוא יודע להגיד לא, וככל שהוא אומר לא, הוא יותר לא. וכל זה צריכים לדעת, זה לא בקפיצות. ואני את נעלה לאיתי לרגל.
לרגל מה? לרגל הדור שלנו והמציאות שלנו ורגל הרבה דברים. זה אז. שנה טובה, תהיה חתימה טובה לכם.